יתברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא ראשון ואחרון. מבלעדיו אין אלוהים, ואת הבינה והחסד משברך לאבותינו, קדושים וטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרן, יוסף ודוד, ושלום עליהם ומשה רבי. כל הקהילות בראשות ובתורת ואבא ההוא, היקר והחבר שכן פה. אבא היקר, מורי יורם מיכאל, ורבי חנניה ורינה. יעמוד בתפילה על כל אחי אהובי, בניי ובנותיי, התומכים של עמיר לארץ, איפה שהם בארץ ובעולם, שהקדוש ברוך הוא ישמור עליהם, יגדל אותם, ישמח אותם. זכות היום הקדוש הזה, אבא היקר, יום הקדוש של ליבה שלך, שהנשמה שלך עולה ומתעלה אלף אלפי אלפים של מעלות ברמות העליונים. תעמוד בתפילה לאחי ואחיותיי, בניי ובנותיי, כל התומכים של עמיר לארץ, בכל מקום שהם. שהקדוש ברוך הוא ימלא כל מחסורם, וצריכים לזיווגים להם ולבניהם, יזכו בקרוב ממש. צריכים לפרנסה שלהם בשפע עצום, שלא יצטרכו לבזבז כל החיים בביצה לפרנסה, שיהיה להם בשפע, כל יתר הזמן יוכלו ללמוד תורה והתעלות להתקדש, יוכלו להשקיע בתורה וקדושה ויראת שמיים. צריכים לבריאות טובה, והחולים יבריא אותם לאלתר, והבריאים בנו בכללם, יתמיד בריאותנו לעד ולנצח. ותן נחת בחינוך הילדים, וסייעתא דשמיא בחינוך הילדים. עסקו להתעלות בקדושה, ביראת שמיים, ביראת חס, להיות עבודי השם אמיתיים, להציל את החיים שלהם, את הזמן. וכל אחד, אבא, אני מבקש ממך, כמו שהבטחת לי בחייך, שמי שעומד לי, אתה תעמוד לו, ולא תשכח אותו לעד ולנצח. שמי שעומד לי, נושא לי בהקמת הגאולה הארץ בארץ בתפוצות, להקים את הבניינים שבתי מדרשות בארץ ובעולם שאנחנו מקימים להקים אותם. כבר בשיא הקמה שלהם. הבטחת לי אבא, באותה הבטחה, תעמוד עליהם בתפילה, שמה שמתנים לי תן להם שם פי אלף. לא יחסר להם לעולם אחד. שאמרו אין אדם אני מנצדקה, אבל כאן בית עושה ויתר עוז. אבא, היה כוחך הגדול בחייך, וכוחך חייבכות דמיך, גדול פי אלף אלפי אלפים. מבקש בכל הראשון שבקשה, תעמוד על החי בית ישראל בתפילה, בכלל, ועל העומדים, ימיני, בכל מקום שהם, בכל מקום שהם בארץ ובתפוצות, בפרט, להשפיע ולהריק עליהם את כל השפע שבעולם, ועל העולם ועד לא יחסר, מי שתמך למי לארץ, שום דבר. נגיד רבי יושיעני, ואתה תעמוד עליו בתפילה ותושיע אותו. נזכיר רבי תחייתך בקרוב ממש, בגאולה השלמה בקרוב ממש, בכן ירצה ונאמר אמין. אכלה פניו אשאלה ממנו מה נלשון.